קהל קדוש, כמה כיף להיות בירושלים. בשבילי היום זה יום חג, יום מיוחד. זכיתי לשמוע משהו שאני מאחל לכל יהודי לשמוע אותו. ואני מאחל לכל יהודי להיות במעמד שזכיתי להיות בו לפני משהו כמו שעה וחצי בערך. הבעל שם טוב כותב שטוב לו לאדם שיחיה 120 שנה בכדור, וב-120 שנה האלה שהוא חי, פעם אחד ישמע שיש לו זכות באיזה דבר מצווה שעשה. ככה כותב הבעל שם טוב. אם מישהו בא ואמר לך, אבירן, בזכותך עשיתי שבת, בזכותך שמרתי שבת, בזכותך היה לי 4 סעודות בשבת, אומר הבעל שם טוב, תגיד תודה רבה על כל 120 שנה שלך, שפעם אחד באוזן שמעת שבזכותך עשו דבר מצווה. אומר הקודש קודשים מוולוז'ין, אומר, טוב יהיה לאדם לחיות כמה שהוא חי, כמה סך שנים שהוא חי, כדי שפעם אחת תזדמן לו מצווה, שראה אישה זקנה שקשה לה לעבור מעבר חצייה, בא והעביר אותה מעבר חצייה, הרים לה את הסלים הביתה, אמרה לו, יא בני, תבורך מפי עליון. עשית איתי חסד של אמת. אומר הרב מוולוז'ין, היה לו טוב אם היה חי כמה, 20, 30, 40, 50 שנה, נפטר, בשביל זה ה-50 שנה שחיית היה שווה שתחיה. ככה כותב הרב מוולוז'ין. אבל אנחנו כמובן, אנחנו יונקים מראשונים, אחרונים, משתבח שמו לעד, מכל הספרים של הקדושים שלנו, ויש ספר שהוא קודש קודשים. הוא, מי שלומד אותו ושונה אותו ומקיים אותו, חייב חיים. זה רבנו ברכי הקדוש. ורבנו ברכי הקדוש כותב, שווה לו לאדם, שווה לך לבן אדם, שיעמול כל ימי חייו, וישמע פעם אחת באוזנו, שיציל נפש יהודיה. שיציל נפש יהודית. בא אליך בן אדם, אמר לך, אני בזכותך אני חי. אמר לך בן אדם, בזכותך אני עדיין עומד. בזכותך אני קיים. הוא אומר, אתה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני את שלי עשיתי. כי כל המציל נפש אחד בישראל, כאילו הציל עולם ומלואו, הציל עולם שלם. ואני לא יודע מה זכיתי, אבל אני תמיד אומר, זה לא אני, זה כל אלה שתומכים בארגון הזה, תומכים בדבר הזה שנקרא אמונתך בלילות, בדבר הזה הקטן שנקרא רונן שאולוב, זה לא אני, זה אני בזכותכם פה. אני זכיתי להיות בחופה, עכשיו אצלכם פה בירושלים, בגבעת שאול. זכיתי להיות בחופה של ילדה יתומה מאבא, שלפני 5 שנים דקרו אותו למוות, ימח שמם, השם ינקום דמו, הרב בירמכר, הרב של אש התורה. באותו יום נהרגו שני יהודים, אחד מהם זה הרב הקדוש, הרב בירמכר. השאיר 8 יתומים מאבא. והילדים האלה התפזרו, הלכו, כל אחד לדרכו, אחד נשאר, אחד הלך, אחד... והאימא המשיכה את ה... בלית ברירה ככה המשיכה את החיים. והילדים, כל אחד הגיע לאן שהגיע, והייתה ילדה אחת מתוך הילדים שלו שהייתה בת 15 ואיבדה דרך, אבל איבדה דרך לגמרי. ויום אחד היא יושבת באיזה מקלט, באיזה מקום סגור, אחרי שנים של עיבוד עצמי, והיא פותחת יוטיוב, ודווקא מהכלי התמה הזה, דווקא מהמקום התמה הזה, התחילה להתחזק. התחזקה, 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 הפסיקה עם זה, הפסיקה עם זה, הפסיקה עם זה. הלכה, ביקשה עזרה מאיזה בן משפחה, עזר לה, הלכה פה, הלכה שם, החליפו לה בגדים, החליפה מלתחה, חזרה להיות חרדיה, יצרה קשר עם הארגון, אמרה שקשה לה להוריד כל העגילים, ויש לה מלא עגילים וזה. התקשרתי, דיברתי איתה, אמרתי, תקשיב, היא צדיקה, בת של קדושים, הורידה את העגילים, הפסיקה. אמרה, אני עובד עכשיו באיזה עבודה, מרוויחה קצת, אני רוצה חצי מה שאני מרוויחה לתרום לארגון שיציל אותי, שיציל עוד ילדים.
וככה עוד שבוע ועוד שבוע ועוד חודש ועוד חודש. אני מדבר איתכם על חצי שנה, הגזמתי שנה. הגזמתי שנה. אני יום אחד דורש דרשה בהדסה, בצור הדסה. אצל גיסו, אצל אח של אורי, אצל גיסו של אביר הנצומי. שחר, שחר, מתבליני השחר. ואני מספר על המקרה הזה בגלל שהנושא של השיעור התאים לסיפור הזה. ויושבת בחורה מאחורה, ואני מספר עליה. והיא אומרת לי, זאת אני. באמצע שאני מספר עליה, אני לא... אף פעם, אבישי, אף פעם לא ראיתי אותה. לא ראיתי אותה, לא יודע איך היא נראית. פעם או פעם אני דיבר איתה בטלפון, וכל פעם שהיא שולחת לנו הודעה, זה מרגש אותי. אנחנו, מי כמוך, כמוני יודעים מה זה ילדים, אנחנו חיים ומתים למען הילדים. ואתה רואה ילדה בלי אבא, זה קורע את הלב. ואני מספר את הסיפור שלה, ופתאום אני שומע מאחורה ככה מישהי בוכה, בוכה. אז אני אומר ככה, אבירן ושאר ישבו ככה מימיני, אני ככה רואה, אני אומר, תביאו לה מים, מה יש לה, מה זה יש לה? אז היא אומרת לי, הרב, זאת אני. ואני מספר עליה את כל מה שאני יודע עליה, ואני לא יודע שהיא שם. יצאתי מהשיעור ככה, אמרתי, אני, סליחה שאמרתי, הרב, אני אמרתי לך, תספר זה, אם זה מחזק או תספר. הרב, אני יכול לצאת לשידוכים, מה אתה אומר שאני אצא לשידוכים, אני מרגישה, אני מוכנה, אני כבר... השתבח שאמרתי, אצא לשידוכים, יצא שידוך, יצא שתיים, שידוך שלישי, טק, נתפס, אגרה חתונה, היום הייתה החופה שלה. השתבח שמו לעם. אני עומד עם ארי, עם אורי, אני עומד איתה, אחותה ראתה אותי, אמרה לי, הרב, תיכנס אליה לכיסא קלה. המשפטים שאני שמעתי היום, אני מאחל לכל בן ישראל לשמוע אותם, ומה שאני שמעתי, אני רוצה להגיד לכם, זה לא אני שמעתי. זה כל מי שידו בארגון הזה, הוא שמע את זה איתי ביחד. אני רוצה להגיד לכם, מה שמענו היום, מה ששמעתי, האוזן הזאת, אני משמיע לכם את מה שאוזן של כל אחד שיש לו יד בארגון הזה ישמע. היא קמה מהכיסא קלה, ארי, עם דמעות בעיניים היא הייתה. כשהיא ראתה שנכנסתי, היא אמרה לי, עכשיו אני רגועה שאתה פה. עכשיו שהרב פה, אני יכולה להיכנס לחופה. החופה הייתה צריכה להתחיל ב6:15, הגעתי רק ב7:15. אני אומר, עכשיו שהרב פה, אני יכולה להיכנס לחופה. אני רוצה להגיד לך, הרב, שאני חיה, אני נושמת, אני חרדיה, אני נכנס לחופה וקידושין. אני חזרתי להיות מה שאבא שלי חלם שאני איזה בני תורה, בזכות השיעורים שלך. אם לא אתה, אני הייתי זרוקה ברחוב. אם לא אתה, אני הייתי מתה, ויותר מזה. אמא שלי לא רצתה לבוא לחתונה. אבל לקחתי ממך ספר, הבאת לי מתנה ספר במודיעין. הבאת לי ספר, אמרת לי, זה מתנה ממך. קראי את הספר על האמא והבת, בכיתי לאמא שלי יום ולילה, אמא, אני מתחלן שתבואי לחתונה. אני יתומה מאבא, אל תשאירי אותי יתומה מאמא. והשתבח שמולד, אמא שלה הייתה בחתונה היום. אתה יודע מה זה להיות בחופה של ילדה? שמה שהציל אותה זה שיעורי תורה. מה שהציל אותה זה סרטון. מה שהציל אותה זה דבר חיזוק. זה לב של יהודי שהיא שמעה, שהיא לא מכירה, שהיא מרגישה אכפת לו ממני. ועל זה אומרת התורה, אם אדם מה יודע כמה ערך יש לו, בזה שהוא חי בשביל החיות אחרים, היה יודע שבזה נקראים חייו חיים. אם אתה היית יודע שאתה חי רק בשביל לתת חיים לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, רק עליך נאמר בחר בחיים. שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם בחירה, בחרת בחיים, ובחרת בחיים, מה זה לבחור בחיים? אומרת התורה, חידוש מדהים, שכתוב בחרת בחיים, זה לא אתה בחרת בחיים. אתה חייב לבחור בחיים שאתה נותן לאחרים. זה לבחור חיים. אם אתה כל היום דואג לחיים שלך, אז איזה בחרת בחיים? אתה בחרת בחייך. לא נאמר בחרת בחייך. לא נאמר בחרת בחיים שלך, אלא בחרת בחיים. באיזה חיים? חיים של אלה שחיים סביבך ומולך. יש פה אנשים, אני מכיר, שכל הייעוד שלהם בחיים זה בחרת בחיים. וזה לתת לאחרים לחיות.